כאילו מתישהו להפסיק לשנה, אז היא אמרה לה, למה לא להפסיק עכשיו? רגע, את מצלמת כבר? כן, כן. אה, אוקיי. אז תמיד רציתי להפסיק לשנה, ידעתי שאף פעם אני לא יהיה אבא מהשם. אז ישבתי את זה שירי בבית, אמרה לי, למה אתה מחכה? כאילו, מתישהו אתה תפסיק, אז למה שלא תפסיק עכשיו? אמרה לי, בוא למומנטום, במומנטום אתה מפסיק לעשן. אמרתי, וואלה, הולך, הפסקתי. חודש אני לא מעשן, 4 פעמים בשבוע אני מתאמן בחדר כושר, והולך בנזנה. Thank you, adventure. Thank you, adventure.